איך להבחין בין מסר מתוקשר לבין מחשבה רגילה. שאלת השאלות. אז אני רוצה לתת לכם היום טיפ בנוגע לזה. יש בעצם 3 דברים שאתם צריכים לשים לב אליהם. 1, מחשבה או מסר שמגיע אלינו ממקור אחר שהיא לא מחשבה שלנו, תמיד קצת מפתיע אותנו. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו שמגיע בצורה של מחשבה, בתחפושת של מחשבה, אבל הוא מפתיע אותנו, הוא לא מגיע מאיתנו, הוא לא בהכרח משהו שאנחנו היו אומרים. הוא הרבה פעמים גם מפתיע ברמה של מאיר עיניים, וואו, וואלה, לא חשבתי על זה. או זווית מעניינת שפתאום הוא מביא. אז זה דבר אחד, תצפו להיות מופתעים. הדבר השני הוא, לא תמיד זה לגמרי מובן. תדמיינו שאתם בדיאלוג עם אדם אחר, והרבה פעמים הבן אדם אחר אומר משהו, הוא נותן איזושהי זווית מבט, אבל אתם לא לגמרי מבינים. אתם צריכים רגע לפרט לי קצת יותר, לא לגמרי הבנתי את העניין. וזה בדיוק מה שקורה עם מסר שמגיע ממקור אחר. הוא לא שלי, ולכן הוא לא לגמרי מובן לי, לא אני יצרתי אותו. אז אני צריכה רגע להבין את המסר הזה, וזה גם איזשהו מאפיין של מסר מתוקשר. והדבר השלישי הוא זה שמסר מתוקשר מעורר בנו התרגשות. זה פשוט איזשהו תדר אחר שעובר דרכנו, הוא לא שלנו, אנחנו מנסים לפענח אותו, ויש משהו שנורא מעלה את התדר והופך אותנו קצת באיזושהי התרגשות כזאת. ואנחנו רוצים לשים לב לפקטורים האלו. אני רואה את זה בכל התרגולים בקורסים שלי, אני רואה את הרגע הזה של ההתרגשות, שאי אפשר לזייף אותו ואי אפשר להחליף אותו בשום דבר אחר. אז את כל הדברים האלו, ודברים נוספים כמובן, אנחנו נלמד בקורס הקרוב. ואם אתם מעוניינים להתעדכן בכל הפרטים, הקישור מופיע בפוסט, ואני מאוד מקווה שניפגש. ואם לא ניפגש, תתרגלו את הטיפ שלי.